coming here every summer since 2014. אחד הדברים הכי מיוחדים שיש לנו פה זה באמת שמגיעים ילדים מ-40 מדינות שונות. פתאום כולנו חוזרים להיות ילדים ולראות את החניכים, לא משנה באיזה גיל הם, זו אותה מטרה, להתנתק מהעולם שלהם, הטלפונים, מהבית, מהמקום המוכר, מהחברים, ולבוא לכאן ובאמת לרכוש משפחה חדשה, חברות חדשה. I'm gonna come back every single year.